שלום חבר'ה. איפה אתה? אתה בא? הרצליה. אתה? אתה? חיפה. חיפה. לא, מאיפה אתה? שמון. איפה? גינות שמון. איפה אתה? טבריה. איפה אתה? יופי. אתה? דן יכולה. אתה? גבעת שמונה. מרמת גן. אתה יודע איך הם עושים את זה במדינות ערב? מלמעלה למטה ככה, שופכים את זה ככה. אבל אתה צריך קנקן מחודד כזה. פינג'אן. טוב, תודה רבה. מאיפה אתה? אתה אמרת. מאיפה אתה? אני מבית אריה. צור יגאל? כן. יגאל כהן. איך? זה על שמו של יגאל כהן. כן, נכון. יופי. עוד מישהו? גם אתם שמרתם על הסוד, זה חשוב מאוד. זה הצלחה גדולה, אני רוצה להודות לכם. ותמשיכו. יש מה לעשות. קפה טוב, מי עשה את זה? אני. איך קוראים לך? ריאן. צלש. תודה רבה.